תגיד להם מה אתה עושה. שלום חברים, אני משחק כאן אני משחק במשחק שבחיים לא שיחקתי. קוראים לו לגו. קוראים לו לגו, כאילו זה משחק עם תוכן מלחמה, חיים ומשחקים לא לגילכם נראה לי. זה מגיל 20, זה מגיל 5 וזה מגיל 5 ואם אתם צופים שלי ואתם לא בני 5 אתם לא יכולים לשחק במשחק הזה. אני לא בן 5, אני יותר גדול, אני בן 6, אז אני יכול לשחק במשחק הזה בתוכן. אני יכול לשחק בתוכן של המשחק, המטרה שלנו זה להשיג ברגים. אני לא יכול להתרחק מהאזור הזה. וזה התוכן. אנחנו משחקים בזה, או... ועכשיו אני חוזר לחיים. יש לי עוד מלא חיים, אז אני יכול בינתיים להשיג כמה ברגים לפני שאני נפסל, כי יש לי עוד מלא חיים. כל החיים שלי מלאים. יש לי רק 3 חיים עד שאני אמות, אבל בינתיים אני מתחיל לשחק במשחק הזה. אף פעם לא שיחקתי בו, והפעם עכשיו אני יכול להבין מה המשחק הזה, כאילו, מה התוכן של המשחק הזה. אני יכול לשחק בו כי אני בן 6 וזה מגיל 5, אז אני יכול לשחק בו כבר מזמן. ומתתי, אבל לא נגמר לי החיים. כנראה זה רק 3 פעמים למות כאן ואני מת. אבל מתתי יותר מ3 פעמים כאן, אז כנראה זה יותר. אבל עכשיו איך אני עובר לדבר השני, כי אני צריך לשים את הברגים. וואלה. תראו, זה אני, מי שקופץ זה אני, ותראו את התוכן בינתיים, ואם אתם לא בני 5 זה לא התוכן שלכם, זה לא הגיל שלכם, אז אתם לא יכולים לשחק בזה מגיל 3. אם אתם יודעים לשחק בזה מגיל 3, תשמעו, תגידו להורים שזה לא לגיל שלכם. הסרטון הזה מתחיל כסדרה חדשה, ואני בינתיים מנסה להגיע לצד השני שמצלמים אותי. אני מנסה להגיע לצד השני כי אני צריך להגיע לצד השני, כי תראו, אם אתם רואים יש שם מלא ברגים, אז אני צריך ללכת לשם, ותראו כאן יש עצים אז אני לא יכול לעבור. אז מה שאני עושה זה פשוט רץ לעצים. פשוט זה לא מה שאני עושה. ומתתי. החיים הזה לא יורד, לא הבנתי למה. טוב, הם חושבים כאן שאני כבר משחק הרבה פעמים. וחכו שנייה. מה אמרת? מה, זהו לצלם? לא.
התוכן לא לגילכם אם אתם בני 3 ו-4. זה לא לתוכן שלכם. אל תשחקו בזה. אל תשחקו בזה אם אתם בני 3 או 4. תראו, אם אתם יודעים, זה אף פעם לא שיחקתי. זו פעם ראשונה שאני משחק. אם אתם רואים את כל הסרטונים שלי, אתם בטח רואים את זה. וזה הסרטון הראשון שלי בינתיים שאני... זה הסרטון הראשון שלי בינתיים שאני משחק בזה. עד שאני מעיף את כולם. אם אתם רואים, אני מנסה להרוג אותה. אני זה עם החץ בקשת, עם הקשת האדומה. שנייה אחת. כן.